זה אמיתי עכשיו מה שקורה לי עכשיו. לא נתפס. מה, לב אדם לב? אין מצב, אין מצב. ליאור! אני ליאור, נעים מאוד. וואו, היי. אני עושה נסיעת מבחן קצרה עם מצלמות והכל, אכפת לך שנייה סיבוב קטן? ברור. אהלן, ליאור. שימי חגורה, שימי סיבוב. נסענו. תחשבי בראש על הנשיקה הראשונה שהייתה לך אי פעם. אין מצב שתדע, אין מצב. יש לו ארבע אותיות בשם? הוא אומר, יש בשם ארבע אותיות, אז אני ככה בשקט, שלא יראו אותי, פדיחה, סופרת את האותיות. אני אומרת לו, וואו, כן. רומי. לא נכון, לא נכון, אין מצב שאתה יודע, אף... זה אמיתי עכשיו מה שקורה לי עכשיו, אתה לא... רומי? בגיל 14? אין מצב, אין מצב. זה שם שאתה לא שומע אותו, יוסי, חיים, גיא, אבל לא את השם, להגיד את השם? רומי, אם אתה שומע. זה לא, לא, לא להאמין, זה... בוא נתחלף. אני נהג? וואו. דמייני בראש שאת לא מצליחה לשחרר את הידיים מההגה. לא הולך. כל הכוח. אתה צוחק עליי, נכון? לא, זה בכל הכוח. מה, זה דבוק? לא יודעת, זה כאילו מה שאומר לי לא לפתוח. והיא לא יכולה, זה כאילו אתה נתפס ונהיה חזק וזה לא נפתח, זה לא נפתח. טוב. לא, לאיפה אתה הולך? ליאור! ליאור! לא, וזה לא זז לי עדיין. ליאור! זה כאילו היה צמוד ו... מדהים. מדהים. כיף. תודה. זה אתה. זה אני, זה המזדה, זה... אני חושב שזה את. לא, זה לא הגיוני, זה משהו שאני לא... לא יודעת, לא נתפס.